קמים ב-12, על השעון, הולכים לחדה, עולם מזנון, שותה גזול, אופס זה סודה, עובד לקולבו, קונה לי קולה, סיבוב הקולבו, עובדים פרים, תביא קצת שוקו, לחדרים, עובדים בזולה, כל היום, מה עושים? חוזרים לישון. קמים בארבע, לבריכה, שם טובע, חככה, חוזרים לחדר, מתקלחים. מה זה? אין סבון, לא מתקלח. למחסן, בגדים, לוקחים חולצות, לא מסומנים, חוזרים לזולה, שוב רובצים, פותחים נרגילה, עיגולים, מתפשרים, בפשרה, לא שותים, זה לא נורא, נוסעים לפרבי, מתפנקים, חוזרים הביתה, מתפרקים.